ערב טוב לכולם, שמי טל אוחנה, אני מירוחם, שמחה ונרגשת להיות איתכם כאן הערב. זהו יום שנהוג לדבר בו על שלום, אבל כמאמר השיר, אני רוצה לדבר על צדק. על הצדק שנעשה איתנו ילדי הפריפריה, כחלק מדרכו הארוכה של יצחק, זיכרונו לברכה. צדק שנעשה בתקופה שכונתה תור הזהב של עיירות הפיתוח. לא רק בשל השקעותיה הנרחבות בחינוך, בתרבות, בתחבורה ובתעסוקה. ההשקעות האלו היו ועודן חשובות מאוד. אבל לא פחות מזה, הן חשובות כי אחרי ימי בגין, שוב נראה בשכונה מנהיג חדש, מנהיג שגרם לכולם להרגיש שהוא מחויב אליהם באמת. מחויבות עמוקה, לא משיקולים ציניים, לא במקום מישהו אחר ולא למרות, אלא בזכות, בזכות שנים של חלוציות והפרחת השממה ועשורים של עבודה קשה על יישוב הנגב והגליל, מול פערים גדולים שעדיין, עדיין מאיימים לפורר אותנו מבית. אין ימין ושמאל לצדק, יש רק צדק. בימים האחרונים עוברת העיירה שלי טלטלה גדולה. מפעל גדול מאיים לסגור שעריו עבור עשרות עובדים. הזכות להתפרנס בכבוד נמצאת בסכנת חיסול. במאבק על און ותחשיבים שהם אף פעם לא לקחו בהם חלק. האון שלהם קשור בימים ולילות של עבודה קשה. הלוואי ולא היינו חושבים בשני צדדים, הלוואי ולא היינו שקועים בהם ואנחנו, כי גם כשיש מחלוקת, יש בינינו כל כך הרבה משותף. אז מדוע אנחנו לא מפסיקים לסרטט גבולות, לבנות חומות, להגן על עצמנו מפני האחר? ומדוע אנחנו זקוקים למלחמות כדי להרגיש עם אחד? ואולי בכל זאת מילה אחת על שלום. לפני שבוע בדיוק ביקרתי באירוע יהודי ערבי במרוקו. סביב השולחן ישבו צעירים בני המקום לצד פעילים ממצרים, ארצות הברית והרשות הפלסטינית. בראש השולחן עמד יועצו היהודי של המלך מוחמד השישי, אנדרי אזולאי, מי שהיה שותף לצד המלך הקודם לקידום הסכם השלום עם ירדן והוביל את ועידת קזבלנקה ב-1994, שהניע בהמשך את שיחות השלום בינינו ובין הפלסטינאים. ושם שמעתי ממקור ראשון על פועלו של יצחק, שהבין כי הדרך לשלום קשורה בפיתוח כלכלי, במאבק על הזכות של כל אדם באשר הוא לחיים ראויים, במאבק על שותפות אזורית שתביא בשורה לכולנו. שמעתי שם על רגעים שאולי לא הייתה להם תוחלת, אבל הייתה בהם תקווה. והרגשתי שמשהו בי חסר, כי חובתנו, בני ארצות האסלאם, היא לפעול גם לשלום וגם לצדק. דווקא אנחנו, שעזבנו את ארצנו, את מולדתנו, את בית אבינו, ממדבר הסהרה אל מדבריות הארץ. דווקא אנחנו, אמר חכם דוד מנחם, מצווים להמשיך ללכת וגם לשאת איתנו את המטען והזיכרונות על ערך החיים המשותפים אל הארץ הטובה אשר באנו בשעריה.
זו המשימה שלנו, הצברים הראשונים שגאים בעברם וזוכים כעת לעצב את עתיד המדינה. הארץ הזו לא תשקוט אם לא נרשה לעצמנו לוותר מעט, לבקש את אחינו לסלוח ופשוט, כמה פשוט, לאהוב. תודה רבה.